עסק, הקטע המעניין ביותר היה תמיד הפתיח. האם אזכור לברך את כולם או שאשמוט מישהו? מעת לעת שמעתי שלא בכוונה, וזה עורר תמיד עדים. ואני מקווה שהיום אני לא אשכח. אז אדוני ראש העיר, חברי המועצה החדשים והוותיקים, כבוד הרב הראשי, חברי מועצה לשעבר, ואני שמח לראות אתכם, עובדי העירייה, אורחים נכבדים, וחברי ישי ששומר איתי על קשר אדוק. מה אני אומר לך, אדוני ראש העיר וחברי המועצה? בנית עיר לתפארת ובתקופה קצרה של 5 שנים. אני בן 87 היום. ביקרתי... אין כל סיכוי שאני ארוץ לקדנציה הבאה. אני יכול להבטיח לראש העיר. הייתי כאן לראשונה לפני 81 שנים. לקחו אותנו לביקור בבית חרושת נשר. ואני זוכר את הביקור, כי הרי באזור הזה היו שני בתי חרושת גדולים, נשר ושמן. ואני נבחרתי לבקר בנשר, במפעל המלט. כשהתקבלתי בגיל צעיר לעבודה במשרד המסחר והתעשייה כסמנכ"ל, שאלו אותי מה אני מבין בתעשייה. אמרתי, אני מבין שום דבר, אבל בגיל, זאת אומרת בגיל 6, ביקרתי במפעל נשר, וזה מה שאני יודע על התעשייה, וזה היתרון הגדול ביותר שלי. זאת אומרת, אתה לא צריך תמיד ניסיון, אלא הכל מונח על כתפיך. והיות ואני מעריך יותר מדי, אז אדוני ראש העיר, חברי מועצת העיר, העיר נתונה בידיכם לתקופה של 5 שנים. אני באתי לחודש ונשארתי 5 שנים. אתם תישארו כאן 5 שנים, ואני מאחל לכם שתמשיכו בדרך שהלכתם בקדנציה הקודמת, ולידידי יחיאל ולחברי המועצה שהיו איתי, אני אשם בזה שהזמינו אתכם, כי הצעתי את זאת לידידי ישי. אני יודע מהכנסת כמה חברי כנסת לשעבר אוהבים לבוא לטקס הפתיחה של כל כנסת, ולכן אני שמח לראות אתכם ותודה רבה, ואם שמעתי מישהו והוא נפגע, אני מתנצל, תודה רבה.